רציתי להגיד, אני ישר אתחיל, קודם כל שבב הסוסית הכושל שלהם, הוא עושה כאבי ראש עוצמתיים, כאבי ראש חזקים בתוך המוח כל הזמן, שאני כל יום לוקח כדורי אופטלגין, משכך כאבים, כבר נגמרה לי חבילה שלמה, כל יום אני נאלץ לקחת איזה 2-3 כדורי אופטלגין, בנוסף לכך זה עושה סחרחורות, אם אתה עולה על סולם או על איזה משהו קצת גבוה, אז אתה מרגיש סחרחורת, זה עושה סחרחורות, שבב הסוסיתא שלהם, בנוסף לכך זה עושה גירוי ודקירות חיצוניים בראש וזמזום עוצמתי בתוך המוח. אז את כל זה הם קופים עליי, כאבי ראש חזקים, זמזום עוצמתי בתוך המוח ועוד דקירות בשאר עברי הגוף, איפה ששאר השבבים הכושלים שלהם ממוקמים. הדקירות זה גירוי שכל הזמן צריך לגרד ודקירות כואבות. כמו דקירות של חדות של סיכה. אז צריך לדעת את כל הדברים האלה. סחרחורות, כאבי ראש חזקים, זמזום עוצמתי בתוך המוח שבקושי אפשר לשמוע את הסביבה, ודקירות בעברי הגוף. זה מה שהם קופים על חסרי ישע, 24 שעות, 7 ימים בשבוע, במקרה שלי במשך 6 שנים, והם רוצים לעשות את זה לצמיתות. אני מניח שיש אנשים שהם עשו להם את זה לצמיתות, ושיש אנשים שהם עושים להם את זה לצמיתות, ואני מקווה שבמקרה שלי הדבר הזה לא יקרה לצמיתות, ושזה בר תקנה, ושתקנו את מה שעשו לי את הדבר הזה. אז זה מה שצריך לדעת, כאבי ראש חזקים, כל יום צריך לקחת איזה 2-3 כדורי אופטלגין משכך כאבים, סחרחורות, זמזום עוצמתי בתוך המוח שבקושי אפשר לשמוע את הסביבה, כולל בזמן שינה, ודקירות כואבות בעברי הגוף וגירוי בעברי הגוף. זה בדיוק הרמה של הסוסיתות האלה, ולא סתם קראתי לזה שבב הסוסיתא.